יקרים, אנחנו עדיין בדף הראשון. למי שלא הביא משבוע שעבר, אנחנו נסיים אותו היום. אמרנו שנתחיל להיכנס קצת לטענות של החרדים ביחס למצוות המלחמה, אז זה הנושא הראשון, ואני מקווה שגם נעבור היום לדף הבא, לנושא הבא. נתחיל להתעסק עם הסוגיה של מצוות יישוב הארץ. אבל בואו ניכנס לאחת ההוכחות לאחת הטענות הקשות של הציבור החרדי כנגדנו. שימו לב לטענה הבאה. אומר הרמב״ם בהלכות שמיטה ויובל, פרק י"ג, הלכה י"ב, זה בסוף גדרי מלחמת מצווה, שתי המקורות האחרונים. אומר הרמב״ם ככה, כן, בטח. זה הדפים מהפעם הקודמת, אז אמור להיות לכם אותם. אומר הרמב״ם ככה, ולמה לא זכה שבט לוי בנחלת שכוח, ארץ ישראל ובביזתה עם אחיו? אנחנו יודעים שכשארץ ישראל התחלקה לשבטים, אז 12 שבטים קיבלו נחלה בארץ ישראל, חלקם מעבר לירדן המזרחי. מי קיבל מעבר לירדן המזרחי? ראובן, גד וחצי מנשה, 9.5 בארץ ישראל. שבט לוי לא קיבלו נחלה בארץ ישראל. שבט לוי, כן, הנה מתניה הכהן פה מתעורר, שבט לוי לא קיבלו נחלה, אלא מה? אלא כמה ערים הם קיבלו בארץ ישראל? 48 ערים. 48 ערים, כל שבט עד צריך להפריש 6 ערים למען הלווים. מה הרעיון הרוחני שבזה? כמה ערים הם קיבלו? הם קיבלו 48 ערים. מה? 12 כפול 6. נכון? 12 כפול 6 זה 48, לא? לא, לא. 72. רגע, רגע, רגע. נכון. 12 כפול 4, סליחה, 12 כפול 4, סליחה, 12 כפול 4. סליחה, קיבלו 48 ערים, 12 כפול 4, כל שבט נתן להם 4 ערים. גם עבר הירדן. היו לוי. לא, יש 12 שבטים חוץ מלוי. אפרים ומנשה. כן, כולם קיבלו. עכשיו, למה? מפני שעובדה לעבוד את השם לשרתו, ולהורות דרכיו הישרים, ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. מה הרעיון האלוקי בזה? שבט לוי לא יכול להיות לבד. שבט לוי צריך להיות עם אפרים, ועם מנשה, ועם ראובן, ועם שמעון. כי שבט לוי הם מורי התורה, הם מורי ההוראה בעם ישראל. כדי שהתורה תעבור לעם ישראל, צריך שיהיה פה את שבט לוי שמעביר את התורה, ומורה את ההוראה לעם ישראל. בסדר? לכן, הנה, תראו את הצדיקים פה, ברוך השם, שבט לוי. צריך שיהיו מורי הוראה. אם לא יהיו מורי הוראה לעם ישראל, אז התורה לא תצליח לעבור לכל השבטים. אז מה התפקיד של שבט לוי? יורו משפטיך, להיות לומדי תורה, מלמדי תורה, ולכן הם לא מקבלים נחלה בכוונה כדי שהם יהיו מפוזרים בכל ארץ ישראל. מי של לוי הוא בטוח היה בשבט לוי? מה? מי של לוי הוא בתוך צאצא של שבט לוי? מי ש... כן, כנראה. כן. יודעים מה הם היום? מה? לא, אנחנו כולנו היום או מיהודה או מלוי. אין לנו שבטים אחרים. שימו לב, רגע, עכשיו תמשיכו, תראו בהמשך. גם העת שתארו שהאתיופים זה שבט דן, לא? נכון, האתיופים שבט דן, נכון. אבל איך זה שלוי הוא לוי, הוא היום שבט לוי? מה? מי לוי? שבט לוי? איזה משפחת לוי? יש משפחת לוי, נכון? יוסף לוי הוא משבט לוי. נכון, אבל הוא כהן? לא, הוא לוי. אבל משפחת לוי זה שבט לוי. מה זה שבט לוי? שבט לוי, זה הכהנים והלוויים. והלוויים? כן, כן, כן. רגע, תקשיבו, אז בואו נקרא שבט לוי. לפיכך, תקשיבו טוב, הובדלו מדרכי העולם. שבט לוי, מכיוון שהם מורי התורה בישראל, הובדלו מדרכי העולם. מה זה הובדלו מדרכי העולם? הם לא צריכים לעבוד כל כך, הם צריכים ללמד תורה. לא
עורכים מלחמה כשאר ישראל. סתם, אתם שמים לב? הם לא הולכים למלחמה. לא מתגייסים לצבא שבט לוי. מה? כתוב פה ששבט לוי לא יוצאים למלחמה. כתוב פרש ברמב"ם, נכון? תלמידי חיים לא הולכים להילחם, הם פטורים מגיוס לצבא. רגע, עוד מעט תגידו לי... אז עוד מעט תגידו לי, לא כל החרדים שבט לוי, אז בהלכה הבאה אנחנו נראה שהרמב"ם אומר שכל אחד יכול להיות שבט לוי, כן. אני במקור אחד לפני האחרון. רגע, מה כתוב כאן? לא נלחמים, נכון? ולא נוחלים. הם גם לא מקבלים נחלה. ולא זוכים לעצמם בכוח גופן. הם לא צריכים, אם אין להם נחלה, מה זה אומר? שהם לא צריכים גם לכבוש את הערים שהם צריכים להתיישב בהם. אם שבט אפרים צריך לכבוש, שבט מנשה צריך לכבוש, שבט יהודה צריך לכבוש, הם לא צריכים לכבוש, כובשים בשבילהם, ואחרי זה הם מתיישבים. זה רק מלחמת רשות, לא? לא, מלחמת מצווה. הם לא צריכים להילחם. פורש כתוב כאן, לא צריכים להילחם. אלא הם חיל השם. אתם מכירים את הכיפות של חב"ד? כתוב עליהם צבאות השם. צבאות השם. בסדר? לא צריכים להילחם. מה אתם רוצים מהחרדים? חבר'ה, כתוב פה מפורש. חרדי לומד תורה, לא צריך להילחם. פורש! רגע, עוד נגד את ההלכה הבאה. כתוב פה לומד תורה, לא צריך להילחם. כתוב, פורש, רמב"ם. כתוב פה שהם לא צריכים להילחם. פורש, רמב"ם. רגע, אלה הם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו. והוא ברוך הוא זוכה להם, מי מזכה אותם בנחלה ובהצלחה? קדוש ברוך הוא, שנאמר, אני חלקך ונחלתך. כן, אורי. הוא אומר לו, אולי אפשר לדקדק מזה שהוא אומר לו, הוא חלקך כשאר ישראל, אבל... רגע, יש פה הרב צבי יהודה מפורש. רגע, לפני שני... בוא נחדד את השאלה, ואז ניתן לרב צבי יהודה לענות תשובה. ולא שבט לוי בלבד, אם אתם שואלים, הנה, זה רק שבט לוי. אומר הרמב״ם, לא, אם אתה חושב זה רק שבט לוי, זה לא מדובר כאן שבט לוי. אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, כל אדם אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו, להיבדל, לעמוד לפני השם, לשרתו ולעובדו לדעה את השם, כל אדם מישראל שרוצה להיות ישר וצדיק, לעבוד את השם, והלך ישר כמו שעשה הוא אלוהים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם, כן, הוא פורק את עול הרבים מעל צווארו, והוא נאמן, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולמי העולמים, ויזכה לו בעולם הזה דבר מספיק לו, כמו שזכה לכהנים הלוויים. כלומר, כל אדם מישראל יכול להתנדב ולהגיד, אני כמו שבט לוי, אני עכשיו לא עובד, לא נלחם, לא מקבל נחלה, אלא מקדיש את כל כולי ללימוד תורה, כדי לגדול בתורה ולהיות משפיע תורה לכל עם ישראל. כך אומר לנו מפורש הרמב״ם, הרי דוד הרי שלום אומר, השם מנת חלקי וכוסי, אתה תומך גרוע לי. כך אומר הרמב״ם בהלכות האחרונות של ספר, של הלכות שמיטה ויובל, ואני אומר לכם, אתם תגיעו לשבת חרדים, יצטטו לכם את הרמב״ם הזה, יגידו לכם, הנה שבט לוי לא נלחם, וזה לא רק שבט לוי, אלא כל מי שלומד תורה, לא צריך להילחם. אז מה אתם רוצים ממנו? אנחנו בתורתנו מגינים עליכם, אנחנו בתורתנו, בזכות הלימוד תורה שלנו, אתם ניצלים, בזכות זה אין פיגועים כל יום, אז מה אתם רוצים? מה אתם רוצים שנתגייס לצבא? גיוס חרדים, לא, רמב"ם מפורש אומר, לא צריך לגייס חרדים. רגע, הרי מה רוצה? שתים עשרה שבטים אחרים יעשו את זה. שבט אחד צריך להשקיע את כל כולו בתורה. שתים עשרה שבטים, לא מספיק שתים עשרה שבטים. לא. הרמב"ם אומר לך. אין מספיק חיילים. הרמב"ם, יש מספיק. יש מספיק חיילים. אלה עם כולם היום מוסרים נפשם על התורה, בציבור החרדי, כמו שאנחנו מוסרים נפשנו בצבא. זה לא קורה. כי בסופו של דבר זה לא קרוב. יש פה עוד הרב צבי יהודה. יש פה שני הרב צבי יהודה, שני תשובות של הרב צבי יהודה. כן, עוד מעט נגיע לתשובות. כן, מה אתה אומר, נתנאל? רגע, נתנאל. זה לא יהיה דתיים בצה"ל, זה לא חרדים בצה"ל. איך יקיימו והמחנה הקדוש? לא יקיימו את זה.
כשעם ישראל במצב השלם שלו 12 שבטים זה אנשים דתיים, זה לא אנשים חילונים. אני מדבר עכשיו. בסדר, אבל... אבל מה, עזוב, בסדר, שאלה טובה, אבל איך אתה מתמודד עם הרמב״ם? הרמב״ם אומר, לא צריכים לעשות צבא, לא עורכים מלחמה. מה? כי הרמב״ם אומר שזה לא חייב להיות שבט לוי. הרמב״ם אומר, כל מי שרוצה יכול להתנדב להיות שבט לוי. אבל אם כולם היו מתנדבים להיות שבט לוי, אז זה הבא, אבל תראו, אני אגיד לכם חברים, אתם צריכים לדעת דבר מאוד מאוד חשוב, לשבת וללמוד תורה הרבה שנים, זה משימה יותר קשה, חברים, לשבת ללמוד תורה הרבה שנים זאת משימה הרבה יותר קשה מאשר לעשות צבא. ללמוד תורה הרבה שנים זאת משימה מורכבת, זה לא קל לשבת שנים על גבי שנים, כשהמלגה שלך היא מלגת רעב, ואין לך רכב, ואין לך, אתם יודעים מה האברכים בהר המור עושים? שוטפים חדרי מדרגות, מחלקים דואר, אנשים עובדים בזה, כל מיני עבודות מזדמנות איכשהו כדי לחיות, לסיים את החודש, חיים בצמצום מאוד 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 גדול. אבל לא כולם, לא כולם. אברכים? מה זה אברך? מאיפה יש לי כסף לאברך? יש כאלה שבצד עושים כסף במניות. בסדר, אבל רוב האברכים. אי אפשר לשוות את זה לשירות קרבי, שאתה רק שולטים עליך כל היום, ולא שנייה אחת של עצמך. זה לא שהמשכורת של קרבי זה הייתה קרב. במזגן, כאילו, תשמע, לא הכי קל. אבל אי אפשר לשוות את זה לשירות של שלוש שנים שלך שנייה של עצמך. כן, אבל אני אומר לכם שחיים... כשאתה אברך, אתה חי משתך, כשאתה קצין בבית, אתה לא רואה את המשפחה שלך, אתה לא רואה את המשפחה. לא, אני לא רוצה להשוות, אבל אני... אי אפשר להשוות. אי אפשר להשוות, אבל... כן. כן. אבל הרמב״ם אומר שהם לא צריכים להתגייס למלחמת מצווה. אבל הרמב״ם עצמו אומר לך, הרמב״ם מכיר את כל התורה כולה, הוא אומר לך, לא, הם לא צריכים להילחם. 12 שבטים ילחמו, הם לא צריכים להילחם. הרמב״ם שאמר, אותו רמב״ם שאמר, שמלחמת מצווה אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה יוצאים, אמר, יש שבט שלם בעם ישראל שלא צריך להתגייס, כי הוא מחזיק את עולם התורה. מה זה אומר קלה מחופתה? מה? שבוע שעבר דיברנו. לא, דיברנו שבוע שעבר. כן. או, ליאור אומר צריך שתהיה לזה הסכמה מעם ישראל, כלומר אתה רוצה להגיד, אם זה מוסכם על עם ישראל זה בסדר, אבל אם עם ישראל לא משחרר אותם, אז הם כאילו... זה לא כמו זבולון ומסחר שהם היו... שניהם הסכימו. כן, מה אתה אומר? היום אין 12 שבטים שנלחמים. דרך אגב, אתם יודעים שההשתמטות, יש השתמטות מאוד מאוד גדולה גם בציבור החילוני. רק הציבור הדתי-לאומי, שבוע שעבר פגשתי את מפקד בה"ד 1, וקבעתי איתו שבעזרת השם נגיע לסיור בבה"ד 1. מה? היום גם הרבה לא אומר. תקשיבו, פגשתי את מפקד בה"ד 1, שאלתי אותו, תגיד לי, מפקד בה"ד 1, הוא חבר מאוד טוב של אחי, היה בת מצווה לאחיינית שלי, אז פגשתי אותו שם. אנחנו נגיע עוד כנראה בחודש, חודשיים הקרובים, לסיור בבה"ד 1, ניפגש איתו. אמרתי לו, תגיד לי, מה באמת הנתונים של דתיים בגדוד גפן? גדוד גפן זה הגדוד הטוב ביותר בצה"ל. זה הגדוד של אלה שעושים קורס קצינים מכל יחידות החי"ר והסיירות והיחידות המיוחדות. באמת, זה חיבור של כל החבר'ה הכי הכי איכותיים במדינת ישראל שנמצאים בגדוד אחד. כמה דתיים, אמרתי, שאלתי, כמה דתיים בפועל יש שם? הוא אמר לי, בין, הוא אומר, לפעמים זה קצת מתחת ל-50%, ולפעמים זה גם עובר את ה-50%, הוא אומר, היה במחזור האחרון זה מעל 50%. מעל 50%, אתם מבינים מה זה? אנחנו 10% מהאוכלוסייה, כן אחי, מעלה את הנתונים, מעל 50%, אנחנו 10% מהאוכלוסייה, ותופסים מעל 50% בגדוד גפן, כי באמת הציבור שלנו זה 100% גיוס, אבל גם בציבור החילוני, גם בציבור החרדי ודאי, גם בציבור החילוני יש הרבה השתמטות, יש הרבה שלא מתגייסים. אז אם יש השתמטות כל כך גדולה גם בציבור החילוני, אז לא חשוב שיהיה אנשים שומרי מצוות ש... אבל הרמב״ם בא ואומר לנו, יש משימה מאוד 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 חשובה בעם ישראל, והיא החזקת עולם התורה. ולכן תמיד חייבים שיהיו כאלה שיחזיקו את עולם התורה. לכן אני אמרתי לכם בשבוע שעבר, שהרב צבי יהודה קוק הנחה את תלמידי ישיבת מרכז הרב, שכולם
באיזשהו שלב מתגייסים לצבא, כדי שיהיו קשירים למילואים, אבל הרבה אנשים בישיבות מרכז הרב היו מתגייסים לארבעה חודשים, לחצי שנה, לתקופה קצרה, לומדים תורה. אין לי שאלה להם שהתגייסו, אבל הם לא מתגייסים. אני לא מוכן. זה בסדר, זה מצוין. לא, אז... אני לא מוכן לקבל את הטענה הזאת שישיבה חרדית מחזיקה יותר את עולם התורה מאשר אברכים במרכז שהתגייסו לשנה. לא מוכן לקבל את הדבר הזה. זה לא נראה לי הגיוני. כן, כן. זה... שואלת את הפסקה, מה קרה? לא, אנחנו צריכים להבין, חברים, צריכים להבין. פעילות תקופה... איך עשו בתנ"ך? 12 שבטים, לא שבט לוי. רגע, מה אומר פה מאיר? מאיר רוצה פה הרבה זמן לשאול משהו. כן, מאיר ואחרי זה אורי. אנחנו מדברים תאורטית כאילו באמת כל שבט לוי וכל עולם התורה זה כל השבט של חברים כן שלא מגייסים. מדובר שם על 100% של למידה מתמדת וכולם עומדים ואין זה. אתה הולך בדרך של דור ותדייק לי את מה שאתה אומר משון הרמב״ם. תדייק לי את מה שאתה אומר מהרמב״ם. מה הרמב״ם אמר? מה הרמב״ם אמר פה בהלכה י"ג? יפה מאוד, מה הרמב״ם אמר? לעמוד לפני השם, לשרתו, לעובדו, לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשה אלוהים, ופרק מעל צווארו לחשבונות הרבים. אומר מאיר, מי עומד בכל הקריטריונים האלה של הרמב״ם? מי עומד בתראו, תראו איזה קריטריון, הרמב״ם אומר, אתה צריך להתקדש, כל כולך, להיות בבית המדרש כל היום, לא אכפת לך, אין לך עוד פרנסה. מה? אז אומר מאיר, אף אחד לא עומד בזה, לכן אף אחד לא עומד לך קיים את הרמב״ם. לא, זה מה שאתה רוצה להגיד מאיר. מה? גם אף אחד לא עומד, בלכות זה צבא שלא אמר, אז איך פרקיו להתאמר כזה? כן, כן, מה אתה רוצה להגיד מאיר? לא, אני פשוט מסתכל לומר, לא דווקא את זה, אני מתכוון שזה קריטריונים חלומיים, אבל יש אנשים שהם אפילו לא... המינימום לא עושים, באמת יש אנשים שנהנים מהסטטוס של החרדים, נשארים בישיבה, אין לזה אכיפה. זה ברור, זה ברור, זה ברור. תראו, הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, הוא זה שהקים את הנחל החרדי והיה לו התנגדות מאוד גדולה. כי הוא אמר דבר מאוד הוגן. הוא אמר, מי שלא לומד תורה חייב להתגייס לצבא. הוא אומר, לא יכול להיות שאדם נשאר בישיבה ורשום, נמצא חצי שעה ביום, יש לי פה תלמיד שהגיע מישיבה חרדית לפני כמה שנים, היה אחרי זה לוחם באגוז ו... הוא אמר לי שהדבר שהכי חרפן אותו, זה שהחבר'ה היו כל היום במיטה מסתובבים, זה המשגיח, ידעו שהמשגיח מגיע מ-9:30 עד 10:00, היו בבית מדרש, שהמשגיח יראה אותם, ואחרי זה היו הולכים, ודאי שאנשים כאלה צריכים להתגייס לצבא, זה אין ספק. הרמב״ם מדבר, מה? נכון, אבל הרמב״ם מדבר על מי שלומד תורה. אני רוצה, רגע, אתם עצרתם אותי באמצע הנקודה שחשוב לי להדגיש אותה. כי אתה רוצה את החבר'ה שיש להם איתן רוחני שהם מתגייסים לצבא, לא את אלה שמחפשים כל יום בחדר, מחפשים להרביץ לערבים כל היום, זה לא... נכון, נכון, אבל בסדר, אורי, רצית לשאול משהו? כן. הם רואים שאנחנו, לא אני ספציפית, אבל חיילים עכשיו מתגייסים לצבא, אנשים מתים על ידים של שם, ולא יודע מה, והם פשוט לא אומרים, כאילו... הם אומרים, אנחנו מוסרים את הנפש על לימוד תורה, כי זה לא מחזיק את עם ישראל פחות ממה שאתה מחזיק על ידי המלחמה. אין מישהו שבא להם גרציקו בתוך הראש שאומר להם, אם לא תלמדו אני אפגע בכם בתוך הראש. יש אנשים שלומדים תורה בהתמדה עצומה עצומה בלי קלט ניקו בראש. כן, אבל חברים, אני רוצה בוא שנייה, בוא נעצור רגע, אני רוצה שנייה לדבר על משהו אחר, אני רוצה רגע, מה? תבין למה שלוש שנים האלה בגלל זה. אני רוצה להסביר לכם משהו, חברים יקרים, כדי שיצמחו בעם ישראל תלמידי חכמים גדולים, אדם שרוצה להיות תלמיד חכם, הוא צריך להתמסר כל כולו ללימוד תורה. הוא צריך להתמסר כל כולו ללימוד תורה בהתמדה עצומה עצומה. אדם שיהיה יומיים בישיבה, יום בבית, ויחשוב שהוא יגדל להיות תלמיד חכם, הוא לא יגדל להיות תלמיד חכם. תשמעו סיפורים על גדולי ישראל, הרב שלמה זלמן אוירבך, עד גיל 40 לא יצא לאף חתונה, לא הלך לאף חתונה, שזה רק מגיל 40 הוא התחיל לצאת לחתונות. הרב קוק היה לומד 60 דף בעיון ביום כשהיה בישיבת וולוז'ין. הרב עובדיה יוסף בגיל 19 כבר היה אב בית דין. באמת גדולי תלמידי חכמים ישבו ולמדו תורה בהתמדה שאין כדוגמתה. לא מזמן הראו איזה סרטון של הרב עובדיה שביבי בא לבקר אותו, והוא היה שקוע באמצע לימוד תורה,
הוא לא שם לב, עד שביבי התיישב לידו, הוא לא שם לב שהוא מגיע. כדי להיות תלמיד חכם גדול, צריך אנשים ששקועים ולהגיד, אז מה אם הוא יהיה 3 שנים בצבא? לא, 3 שנים בצבא. ודאי שיפגעו בגדילה ובצמיחה שלו להיות תלמיד חכם. מה? ולכן הרב ציודה אמר, כולם צריכים לעשות צבא, אבל אפשר לעשות צבא במינון יותר נמוך, כי צריך תלמידי חכמים, וחברים חייבים בעם ישראל תלמידי חכמים. אנחנו כאנשים שהולכים לצבא צריכים להכיר את הערך העצום של תלמידי חכמים בעם ישראל. גם הרב טאו שהוא גדול דור עשה צבא. נכון, נכון. אפילו את 4-5 חודשים הם עושים, וגם הם רואים אותנו, נכון, נכון. איך אתם יודעים שבמגזר החרדי כאלו איזה נטל ועורקים עליו הרחוב וזרוקים עליו עגבניות? זה לא נכון. זה לא כל הציבור החרדי. זה לא כל הציבור החרדי. זה חלק מאוד קיצוני. זה חלק מאוד קיצוני, מאוד זניח. מאוד מאוד קיצוני ומאוד זניח. איפה הרמב״ם שלו? איפה הרמב״ם שלו? בסדר, אני לא אומר שכולם קיים את הרמב״ם. אני רק אומר, הרמב״ם הזה מלמד אותנו דבר מאוד מאוד חשוב על היחס המאוד מאוד מוערך שצריך להיות אצלנו ללומדי תורה. אנחנו אסור לנו בשום פנים ואופן להתייחס למי שלומד תורה ועושה שירות יותר מקוצר בגלל שהוא לומד תורה. אני אומר ואני מדגיש, אדם שעושה שירות מקוצר בגלל שהוא רוצה לנצל את המדינה או בגלל שהוא רוצה עכשיו להתחיל את התואר יותר מוקדם, זה ודאי לא סיבה נכונה. אבל אם הוא מקצר שירות כדי לגדול בתורה, זה ודאי דבר שמוערך לנו, מוערך לנו, אנחנו מאוד מעריכים אותו, אנחנו לא מזלזלים בו. או, אז דייק פה יפה מאוד אורי, מה שהרב צבי יהודה אומר. דייק פה דיוק מאוד מאוד חשוב. שהדיוק הזה הוא דיוק שמראה לנו נגד מה שאומרים הציבור החרדי. הציבור החרדי אומרים, מהרמב"ם יוצא שלא צריך להילחם. דייק פה אורי דיוק גדול, תראו שימו לב בהלכה י"ב, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל. מה זה לא עורכים מלחמה כשאר ישראל? לא! לא עושים מלחמה כמו כל עם ישראל, כי כל עם ישראל צריכים לעשות שירות מלא. הם לא צריכים לעשות שירות מלא, אבל ודאי וודאי שהם צריכים לעשות שירות מקוצר, כדי שהם יהיו קשירים ללחימה, ככה אמר הרב צבי יהודה. בסדר, ברור? הטענה שלכם משם הרמב"ם היא טענה לא נכונה, כי הרמב"ם לא אומר לא עושים מלחמה. אפשר להסביר לא עושים מלחמה, אפשר להסביר את זה בשני הסברים. או לא עושים מלחמה כשאר ישראל, כלומר, עם ישראל עושים מלחמה והם לא עושים מלחמה. או לא עושים מלחמה כשאר ישראל, כי עם ישראל עושים שירות מלא. הם עושים שירות מקוצר, כך הסביר הרב צבי יהודה את המשפט הזה. ממילא, רגע, אני רוצה רגע שנסכם את שתי התשובות ששניהם עלו פה, אחת מאורי ואחת מדור ומאיר, שתי התשובות שעלו כתשובה לרמב״ם הזה. תשובה ראשונה, לא עושים מלחמה כשאר ישראל, אבל כן עושים מלחמה. עובדה שיש כהן משוח מלחמה, עובדה שחתן מחדרו וקרא מחופתה, כלומר ודאי שהם עושים מלחמה. לא כמו כולם, הם לא צריכים לעשות שירות מלא כמו כולם, אבל כן הם צריכים לעשות. למה הם לא צריכים לעשות שירות מלא כמו כולם? כי הם מבינים, התורה מבינה, וריבונו של עולם יודע שכדי שיגדלו תלמידי חכמים בעם ישראל, צריך אנשים שישבו הרבה מאוד שנים וילמדו תורה. זה לא בעניין של כדי שהם יהיו קשרים למלחמת מצווה, שעכשיו הם יבואו לתקוף אותם, ששם כן כולם צריכים לבוא. נכון, ואז במלחמת מצווה כולם יוצאים. שאין את ההכשרה. כן, במלחמת מצווה ודאי שכולם יוצאים. רגע, ותשובה שנייה לטענה החרדית, זה דברי הרמב״ם בהלכה י"ג, שהרמב״ם נתן תנאים מאוד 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 מחמירים למי שרוצה להיות כמו שבט לוי. הוא צריך להיות קדוש וטהור וישר ולא עובד בכלל, וכול כולו טמון בבית השם. אם אתה כזה, אז יכול להיות שאתה בכלל לא צריך לעשות שירות, אפילו תעשה איזה שירות קצרצר. כי הם לא נמצאים במקום הזה. כן, נכון. מה אתה אומר, איתן? נכון. אז לא. הרמב"ם אומר לך, מי שפטור משירות צבאי זה אדם שהקדיש את כל חייו ללימוד תורה. כל חייו מוקדשים ללימוד תורה. אין פטור משירות צבאי לאדם שלא הקדיש את חייו ללימוד תורה. זה נכון לא לגבי לוי, שבט לוי? כן. אז
שבט לוי, התכונה שלהם זה הקדשת חיים ללימוד תורה, אבל... בזמן הגאולה. כן, לא, נכון, כש... אתה אומר, היום, האם הראל פטור משירות צבאי? הראל לא פטור משירות צבאי. הרב, אבל הנקודה שאני לא מבין פה, זה שמה שאמרת על שבט לוי בכלל לא נתון לדיון בכלל, כי הם לא מאמינים במדינת ישראל. אז איך כאילו... זה לא מתיישב, יכול להיות שנותנים לך את... איזה מין הסבר ששבט לוי יכול... זה, ותורתו אומנותו, אבל הם לא מאמינים בכלל במדינת ישראל. בסדר, אבל הם באים ואומרים לך, גם אם היינו מאמינים במדינת ישראל, אנחנו מחזיקים את עם ישראל על ידי לימוד התורה שלנו. כי כמו שהרמב"ם אמר, יש כאלה שמחזיקים את עם ישראל על ידי לימוד התורה. אז אנחנו התנדבנו להיות אלה שמחזיקים את עם ישראל על ידי לימוד התורה. אין בעיה, אבל עובדתית, הם לא מאמינים במדינת ישראל, אז... אתה אומר, יש עוד טענות, יש עוד טענות של הציבור החרדי, אבל... כן, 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 בשני השני, אני חוזר את שתי התשובות. שתי התשובות, כן. במדינת ישראל, לא לא בעם ישראל. חברים, שתי התשובות. תראו, יש עוד טענה, שגם טענה שנשמעת הרבה פעמים אצל הציבור החרדי, אתם תראו את זה בשבת חרדים. הם אומרים, יש להם טענה, הם אומרים, עזבו אתכם אידיאולוגיות, עזבו אתכם במקורות הלכתיים. בפועל, אנחנו רואים שיש בני נוער שמתקלקלים בצבא, לא רוצים שהבני נוער שלנו יתקלקלו בצבא. מה אנחנו עונים לשאלה הזאת? אם תבואו לצבא, אז לא יתקלקלו אנשים בצבא, אם יהיו יותר חרדים בצבא, אז... מה? אנחנו נקריב כמה מהבנים שלנו לצבא, ואז בשביל שאולי כמה אחרים לא יתקלקלו, זה... אז הרב, הבנים שלי יתקלקלו והבנים שלו לא יתקלקלו. אז אתה צריך לדאוג להיות שהבנים שלך לא יתקלקלו. נכון. כן, כן. הבנים שלך בעצם, שכאילו, הוא מדבר על לימוד תורה. לא כולם צריכים להיות תלמידי חכמים. מה הבעיה נגיד במצווה שאנחנו עושים פה, ששנתיים מכינה לומדים תורה? הולכים לצבא, חוזרים ויושבים, כאילו לומדים אותו רב הבוקר. לא, תראה, בסוף רוב מי שנכנס למכינה לא יוצא תלמיד חכם. רוב מי שנכנס למכינה והולך... רוב מי שנכנס להר המור יוצא תלמיד חכם. למה? כי הר המור זה מקום, אומר כזה רב, זה מקום שנועד להצמיח תלמידי חכמים. אנשים יושבים שם 10, 15, 20 שנה ונהיים תלמידי חכמים. אבל הם מתגייסים לשירות מקוצר, מתגייסים לשירות מאוד מקוצר, נכון? רוב החבר'ה בהר המור עושים חצי שנה, 9 חודשים. הרב, מה? נכון. איתן אומר דבר מאוד מאוד חשוב, עוד רגע אני חוזר עליך, דביר. איתן אומר, אנחנו צריכים לדעת שזה שיש חרדים במדינת ישראל, הרב קוק אומר את זה באחת האגרות, שאם לא היו חרדים, אומר הרב קוק, אם לא היו את החרדים, הציונות החילונית הייתה הופכת למתבוללת. כך אומר הרב קוק, והציונות הדתית הייתה הופכת לרפורמית. כך הרב קוק אומר על החרדים. החרדים הם כאילו באים ואומרים, יש לנו את התורה, מה שמעניין אותנו זה תורה, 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 שום דבר אחר לא מעניין אותנו. מה זה גרם לציבור החילוני? שלא יהפוך להיות גוי. מה זה גרם לציבור הדתי-לאומי? שלא יבחר ברפורמה, כי אנחנו מחדשים, אבל אנחנו מחדשים, אבל עדיין תורה זה המרכז שלנו. וגם החילונים אומרים, מבינים, תורה זה הדבר המשמעותי בחיים שלנו. שמעתם שיואב גלנט שבוע שעבר דיבר, וציטטו אותו בהרבה מקומות, דיבר, אמר, הסבים שלי נראים כמו הרבנים של יהדות התורה, ועל זה אני נלחמתי את כל המלחמות, על קדושת השם. זה ברור שהציבור החרדי יש לו תפקיד מאוד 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 חשוב בגאולתם של ישראל. ויש לו גם טעות מאוד מאוד גדולה ביחסו למדינה, ביחסו לצבא, ביחסו לחיים, אבל יש לו על מה לסמוך באמירה שצריך תלמידי חכמים גדולים בעם ישראל. דביר, מה אתה שאלת אותי רגע? למה החרדיות לא עושות שירות לאומי? אני חושבתי שאתה שואל למה החרדים לא עושים שירות לאומי. למה נושא השירות לאומי הוא גם נושא שאצל החרדים יש הרבה התנגדות אליו, בגלל שבאמת גם השירות הלאומי יש שם הרבה בעיות, הרבה בעיות של צניעות, הרבה בעיות של גברים ונשים, ו... שעשו
נכון. יש פה המון סוגיות. באמת הסוגיה המרכזית זה הסוגיה שעוד רגע ניכנס אליה. מה שערן פורר זה היחס לארץ ישראל, היחס למדינת ישראל. זה הסוגיה הבאה שלנו. היחס לכל המהות של החיים שלנו פה. שבזה יש מחלוקת מאוד מאוד גדולה שעוד רגע ניכנס אליה. האם מה שאנחנו עושים כאן זה מצווה, והאם צריך לשתף פעולה עם זה, או שזה מעשה שטן. יש כאלה שאומרים, מדינת ישראל זה מעשה שטן, זה משהו שהוא נגד רצון השם. לכן זה מאוד מאוד משמעותי איך אתה מתייחס למדינה. על גבי זה, אם אתה מתייחס למדינה כמעשה שטן, או כאיזה משהו דיאבדי כזה, אז אין לך שום חשק לשתף פעולה עם המוסדות של המדינה, אז אתה תמצא את ההסבר, למה לא לעשות צבא, למה לא לעשות שירות לאומי, למה לא לעשות זה, למה לא לעשות זה. אנחנו שבעד המדינה, אז אנחנו מוצאים את ההסברים, למה כן צריך, ולמה כן צבא, ולמה כן מדינה, ולמה כן שירות לאומי, ולמה כן... אבל עלינו חובת ההוכחה, חברים, שזה מחזיק מעמד, כי אם המצב היה כמו שהיה לפני קום המכינות, ש-75% מבוגרי הציונות הדתית שהלכו לצבא, הורידו את הכיפה, בסדר? אם הנתונים האלה היו נשארים עד היום ככה, זה היה מראה שהציבור החרדי צודק. אם תחשבו, 3/4 מהציבור הדתי-לאומי הלך לעולמו בצבא, הלך לעולמו הרוחני, בצבא. זה אומר שהשיטה לא מצליחה. זה גרם לכל המכינות, וזה גרם לשינוי משמעותי בכל שדרת צה"ל ובכל זה, ולכן בליל שבת האחרון מתן גישר עושה עונג שבת לכולם, וכל החילונים מגיעים וכל הזה, כי היום החייל הדתי יש לו הרבה יותר מקום בצבא, אבל פעם זה לא היה. אם אלו היו הנתונים, הציבור החרדי היה צודק, רק בצד הפרקטי הוא היה צודק, גם בלי לדבר כל מיני דברים אידיאולוגיים, בצד הפרקטי, עם 3/4 מי שהולך לצבא, אתם תחשבו שהילד שלך הולך לצבא, 75% סיכוי שהוא לא יצא דתי, אז זה לשלוח אותו לשמד, לשלוח אותו לשמד רוחני. זה ברור, ברור ש, ברור שזה, זה דבר שהוא לא ייתכן. לכן ברוך השם שהנתונים השתנו, ברוך השם שהיום... כמה עכשיו? אני לא יודע, אנחנו עשינו פעם איזה בדיקה במכינה, הגענו לאזור ה-10-15%, לא... מה? לפני כמה שנים. מה, זה הרבה? כן. האידיאל הוא? האידיאל הוא שמי שחשקה נפשו בתורה, זה מה שאמר הרב ציודה, שמי שחשקה נפשו בתורה, ישקיע את כל חייו בלימוד התורה, למעט תקופה קצרה שבה הוא יעשה שירות צבאי, כדי להיות כשיר למלחמת מצווה. זה אפשרי, כי גדולי דור שגם שם אותו בצבא. נכון, זה הרב ציודה אמר, זה... האידיאלי למי שחשקה נפשו בתורה. מי שיודע שהוא לא הולך להיות תלמיד חכם, ושהוא לא רוצה עכשיו לשבת שנים על גבי שנים ללמוד תורה, ודאי שהוא צריך לעשות שירות רגיל, ודאי שהוא צריך... אבל לשמור על יראת שמיים, לשמור על הקדושה שלו, לשמור על הטהרה, ללמוד לפני כן, ללמוד אחרי כן, אבל ודאי שהוא צריך לעשות כמו כולם, זה ודאי. בלי קשר לצבא, האם להיות חרדי זה אידיאל? להיות חרדי זה ודאי לא אידיאל לשיטתנו, כי... אנחנו מאמינים במדינת ישראל, אנחנו מאמינים בצבא הגנה לישראל, אנחנו מאמינים בחיבור לעם ישראל, אנחנו מאמינים בהרבה מאוד דברים. מבחינת אורח חיים הלכתי, אתה יודע שכשהרב שטיינמן פגש את הרב טאו, הוא אמר, ספר אמרתי לכם, זה לא, הוא אמר על הפעם השנה שפגשתי, הוא אמר, פעם השנה שראיתי מישהו שהוא יותר חרדי מהחרדים ויותר ציוני מהציונים. כך אמר הרב שטיינמן על הרב טאו. בסדר, שהוא יותר, באורחות חייו הוא יותר חרדי מהחרדים, ובאהבת ישראל שלו, ובציונות שלו, ובאהבת הצבא שלו, ואהבת עם ישראל שלו, הוא יותר ציוני מהציונים. בסדר? זה האידיאל. האידיאל הוא להיות מלא בתורה, ומלא בציונות. הרב דרוקמן. זה בדיוק, מה? חרדים זה שני דברים, גם חרדים לדבר השם, וגם חרדים מפני שדבר השם יאבד להם. נכון. אני יכול רק להגיד לכם שאתם תהיו בשבת בבני ברק, ואם תסתובבו פה קצת בליל שבת, ותסתובבו בליל שבת בבני ברק, תראו שרמת הצניעות פה היא הרבה הרבה יותר גבוהה מרמת הצניעות בבני ברק.
פה הבנות הולכות עם חצאיות ארוכות, ושם הולכות עם חצאיות קצרות, פה הנשים הולכות עם, עם מטפחת, שם הנשים הולכות עם פאה. רמת הצניעות פה היא הרבה יותר גבוהה מרמת הצניעות שם. מה? פאה זה פחות צנוע, פאה הרבה... כן, בסדר, אבל אני אומר, מה שנתנה אומר, לא צריך להיות עם חליפה כדי להיות חרדי, כן. כן. לא, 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 לא. זה לא, זה ממש לא אותה אמרה. כי אנחנו אומרים, כשפעם מישהו בא, היינו פעם בשיעור של כל הרבנים במכינה אצל הרב טאו. ואז הרב נפתלי מגיע לפה מחר, ייתן לכם פה שיעור בסיכום של היום, של השבוע מדיה. הרב נפתלי, יש לו עזות דקדושה, אז הוא שאל את הרב טאו, אז התחיל הסיפור של הבנות בצבא, אז הרב נפתלי אמר לרב טאו, הרב, אולי נפסיק לשלוח את החבר'ה שלנו לקצינים, בגלל שהתחילו להיכנס הרבה בנות לצבא, נגיד להם שלא יצאו לקצינים, או משהו כזה. אתם יודעים איך הרב טאו צעק עליו? וואי וואי, איך הרב טאו צעק עליו? בגלל שיש בעיות, אנחנו נוותר על האידיאלים שלנו? אנחנו נוותר על האמת שלנו, אנחנו נוותר על הדברים שאנחנו מאמינים בהם, ואנחנו נמצא את הדרך איך להסתדר עם הבעיות, אבל לא נוותר על האמת שלנו, לא נוותר על היושר שלנו, על האידיאליסטיות שלנו. מה זאת אומרת האמת שלנו? האמת שלנו היא שחייל צריך להשקיע בצבא, ואם הוא יכול להיות קצין, צריך להיות קצין, ולתת מעצמו למען מדינת ישראל. ככה הרב טאו אמר לרב נפתלי. זה לא מראה שאין אמת אחת, אם האמת שלנו היא כזאת של החרדים משונה? לא, אבל, לא, ודאי שיש אמת אחת, אמת של התורה. מה שהחרדים מדגישים צד אחד מאוד מאוד חשוב של לימוד תורה, אבל הם שכחו שיש פה, חוץ מלימוד התורה, יש פה עם ישראל, מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, מסירות נפש של עם ישראל. מה היה קורה בפלוגה של מתן גישר, אם מתן גישר לא היה שם עכשיו? הוא באמת, הוא מרים שם את כל הפלוגה, אני דיברתי איתו עוד כמה פעמים, מה? לא היית פה בסיפורים, בחרוב, זה שנהרג לו חייל בחדר. כפחת. זה ברור שזה נצרח, ברור שאנחנו צריכים, אבל, איתן, לשאלתך, אם יש בעיות של צניעות, אז אנחנו לא נלך למקום שיש בו בעיות של שמירה על עירת שמיים, אבל נלך למקומות אחרים, ברוך השם, שהרבה מקומות אחרים שבהם, אבל אנחנו לא אומרים, אנחנו לא מתגייסים, חס ושלום, אנחנו לא רוצים לקצינים, חס וחלילה, אנחנו מתגייסים לקצינים. ממשיכים, אבל לא הולכים למקומות שהם בעייתיים, שהם פוגעים בעירת שמיים, אנחנו... אבל בקצונה יש בנות בגד. מה? החרדים אומרים, בקצונה בגד, זה נכון, שבכל דבר הצבא, כל מקום כן, פוגע קצת בעירת המים. חברים, אני לא יודע על מה עובדים עליכם, אני לא הרגשתי ירידה של מילימטר בעירת שמיים כל השירות הצבאי שלי. והפוך, זה היה תקופה של עלייה בעירת שמיים, של עירת שמיים כללית, של נתינה מעצמי למען הכלל, ולמען האומה ולמען המדינה, ולכן גם אנחנו אומרים לכם, לא למהר להתגייס לצבא, זה מה שאמר לכם הרב רפאל, בררו, תלבנו, תלמדו כמו שצריך, תיכנסו לזה, אין שום, תעשו שנה וחצי, שנתיים, אחרי שאתה מלא כולך, אז, זה למשימה הבאה, אבל באמת לא בלחץ, כי באמת, אם אנחנו הולכים למשימה הצבאית, ובגלל המשימה הצבאית נפגעת לנו עירת שמיים, אז אנחנו מבולבלים. כי מה קורה לנו כשאנחנו הולכים למשימה הצבאית? אנחנו עד עכשיו היינו עסוקים במצוות פרטיות, ועכשיו אנחנו עסוקים במצווה כללית, במצווה אדירה, עזרת ישראל מיצר רבה להם. יכול להיות שעיסוק במצווה כזאת כללית יפגע בעירת שמיים? יכול להיות שזה יוריד לך את העירת שמיים, זה יוריד לך את התארה? איך יכול להיות דבר כזה? אנחנו באמת אסור בשום פנים ואופן שמצוות המלחמה תפגע בעירת שמיים. ולכן, אם מישהו יודע שהוא ילך למקום מסוים וזה יפגע לו בעירת שמיים, שלא ילך למקום הזה. עירת שמיים היא מעל הכל. היא הדבר החשוב ביותר שיש לנו בחיים. ואם אתה יודע עכשיו שתלך ליחידה הכי מיוחדת, סיפרתי לכם את הסיפור, לא, על השני אוטובוסים? סיפרתי לכם את זה? לא סיפרתי? בחוות גיבוטנר. טוב, נספר לכם.
היינו בשבת במצפה רמון, שבת הבאה, שבת מצפה רמון בעזרת השם. אז לפני כמה שנים היינו בשבת במצפה רמון, ואז בליל שבת היה לרב צבי קוסטינר, זה תלמיד ממצפה רמון שהלך למתכל ונעלמו עקבותיו. אז הרב צבי היה חם, חבל על הזמן, ודיבר בליל שבת בחריפות נוראית, שמי שילך למתכל ויוריד את הכיפה, זה לא שווה כלום שהוא במתכל, שילך לגדודים, שישאר דתי, זה הכי חשוב, שלא ילך למקומות, דיבר בחריפות, חריפות, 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 על, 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 על החשיבות של שמירת עירת שמיים, יותר מאשר שתהיה ביחידה הכי מיוחדת. זה מה הוא דיבר בליל... מה? לא. אז זה הוא דיבר בליל שבת. שבת בבוקר, נפגשו החבר'ה עם בוגר המכינה, עכשיו הוא כבר לא גר במצפה, אבל אנחנו נגיע אליו לבסיס, אל תדאגו, יש לנו כל שנה גם ביקור בחיל האוויר, אז נגיע אליו, מפקד טייסת של F-16, בוגר המכינה שהיה גר במצפה רמון, נפגשנו איתו בשבת בבוקר. בשבת הבא ניפגש עם קצין בשלדג שבוגר המכינה, גם כן. מה? ארבעון אמור להגיע, כן. בקיצור, נפגשו איתו, סגן אלוף נון. בסדר? אסור להגיד את השם שלו. איפה אתה גר? אתה במיתר, לא? הוא גר בקרמית. לידכם. בקיצור, שאלו אותו, אתם יודעים, מכיניסטים אוהבים לעמת בין זה. אמרו לו, אתמול היינו בשיעור של הרב צבי קוסטינר. אמר לנו, אם אתה הולך למטכ"ל, מוריד את הכיפה, הולך לגדודים, תלך לגדודים, זה לא שווה כלום. אמרו לו, מה אתה אומר? מישהו יכול להיות כמוך, טייס F-16, להפציץ את הכור האטומי באיראן, לתת מעצמו למען מדינת ישראל, חבל הזמן, אבל זה יגרום לו להוריד את הכיפה. או במקום זה ילך להיות בגדודים של גולני, ושם הוא יישאר דתי. מה אתה אומר? ללכת לטייס? או לגדודים, אתה חולק על הרב צבי או מסכים עם הרב צבי? בסדר? אמר להם שתי תשובות. אמר להם שתי תשובה ראשונה, אומר, הסתכלו עליי, ותראו שזאת משימה אפשרית. מפקד טייסת F-16, ילד שמיים, מקפיד על קלה כבחמורה, ופיצץ הרבה מאוד בתים בעזה, הרבה מאוד בניינים בעזה, הוא במו ידיו הוריד, וכן, ושומר על עירת שמיים, אז הוא אומר, זה לא סותר, זה אפשרי. אבל הוא אומר להם, אם אתם רואים, אם זה שתי הברירות, או ללכת לטייס, ולהישאר, והדתיות שלך תיפגע, או ללכת לגולני ושתישאר, הוא אומר, אין שום ספק בעולם, מה אתם הייתם אומרים שהוא יגיד? גולני. אין שום ספק בעולם שתלך לגולני. ולמה? ולמה? הוא אומר, לא בגללך, אלא בגלל שני האוטובוסים. הם הסתכלו, לא הבינו מה הוא רוצה, מה שני האוטובוסים. הוא אמר להם, אתם צריכים לדעת, מכל אחד מכם, בעזרת השם, ביום מן הימים, יצאו שני אוטובוסים. מה? לפחות, מהרב דרוקמן יצאו, שמעתם בסוף ההלוויה? זה היה מדהים. 4 אוטובוסים ראשונים בכניסה ליישוב לבני המשפחה בלבד. 4 אוטובוסים רק לבני המשפחה של הרב דרוקמן. זה היה רק זה, אחרי זה שמרו עוד אוטובוסים לאחמים. 4 אוטובוסים הכריזו שם לבני המשפחה בלבד. הרב דרוקמן 4 אוטובוסים, אבל אדם, הרב אליושי עם כמה צאצאים נפטר מן העולם, אתם יודעים? למעלה מ-1400 צאצאים. היא כולל שני נכדי נינים. אבל הוא אומר, רוב לאדם יצאו להם 100 צאצאים. הוא אומר, כן, שני אוטובוסים. הוא אומר, לאן ילכו שני האוטובוסים? האם הם ילכו בדרך שעם ישראל הלך בה לאורך כל הדורות, או יסטו מהדרך? אם הלכת לאיזשהו מקום והורדת את הכיפה, אז לא רק הורדת את הכיפה שלך, הורדת את הכיפה שלך ושל כל צאצאיך, ובעצם השמטת אותה מהדרך המרכזית שעם ישראל הלך בה. אומר להם, תראו, אם אתה תהיה חילוני, אז גם לא יהיו לך שני אוטובוסים, בסדר? כי יש פחות ילודה, וגם את מה שכן יהיה לאן, אתה מוליך אותו. אבל אם אתה נשאר דתי, אתה מוליך את כל צאצאיך להמשך הדרך שעם ישראל הלך בה. ולכן ברור שהליכתנו לצבא, היא לא על מנת שהיא תיפגע במילימטר עירת שמיים שלנו, והפוך! אנחנו צריכים לעלות בעירת שמיים. אנחנו צריכים להוסיף קדושה, להוסיף טהרה בצבא. למה? כי אנחנו, איך אמרת, והיה מחנך הקדוש, איפה כל הלכות קדושת המחנה נלמדים? בצבא, במצוות המלחמה, שם אנחנו מקפידים על צניעות, שם אדם שיש לו קרי צריך לצאת מחוץ למחנה. כל הלכות צניעות וטהרה נלמדים מהמלחמה, בשדה המערכה, כן, אסור להביא, אשת יפת תואר, אסור,
אסור להתפתות לחוסר צניעות. אנחנו במלחמה, במצוות המלחמה, שומרים על הקדושה שלנו עוד יותר. ולכן, בשום פנים באופן אסור לרדת במילימטר בירת שמיים. ומי שירד, יודע שהוא ירד במילימטר בירת שמיים, שלא ילך לצבא, שילך למקום, שילך להסדר, שילך לנחל חרדי, ההליכה שלנו לצבא היא מתוך ידיעה ברורה שאנחנו הולכים, מקיימים את המצווה הזאת בהידור רב, בסיירת מובחרת, במקום כזה או אחר, יוצאים אחרי זה למעקים, יוצאים לקצינים, רוצים לעשות את המצווה בהידור, אבל הוא בלבד שהמצווה לא תפגע במצווה המרכזית של החיים שלנו, שמירה על יראת שמיים. זה, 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 זה חייב להיות בתודעה של כל אחד ואחד מאיתנו. ומה שהציבור החרדי אומר צריך להיות מחולחל בנו היטב. הם באים ואומרים, כולם מתקלקים בצבא, אנחנו אומרים להם, לא, אנחנו לא נתקלקל בצבא, זה לא יקרה, אנחנו נשמור על יראת שמיים, אנחנו נוסיף יראת שמיים, נוסיף טהרה, נוסיף קדושה בצבא. זה חייב להיות חלק בלתי נפרד מהשאיפות שלנו. כי אם לא, אז הם צודקים בחרדים. צודקים החרדים, הנה, אתם רואים, זה אי אפשר לנהל יראת שמיים ביחד עם, חיים צבאיים. אנחנו באים ואומרים, זה אפשרי, זה קשה יותר, זה מורכב יותר, זה מסובך יותר. תחשבו, זה באמת חיים של יראת שמיים הרבה יותר קשים, כי אתה נוהג בשבת. אני עשרות פעמים נהגתי בשבת, נסעתי בטנק בשבת. כאילו, זה נראה כאילו הפך היראת שמיים. היראת שמיים שלך עד הצבא זה ששבת היא קודש קודשים. פתאום, היראת שמיים שלך זה לנסוע בשבת, היראת שמיים שלך זה לאכול ביום כיפור, היראת שמיים שלך זה לעשות דברים שהם כאילו נגד ההלכה, אבל הם ההלכה, כי זה חלק מהיראת שמיים, לכן צריך שלא להתבלבל חס ושלום. היה לי איזה חבר, אני זוכר פעם עבדנו, אני סיפרתי לכם את זה, עבדנו בשבת על הטנק, כל השבת נכנסנו לעזה במוצאי שבת, עבדנו על הטנק וגירזנו והוספנו והחלפנו חוליות, זה כי מיד בצאת שבת, אפילו כבר בשבת עצמה בצהריים, היינו אמורים להיכנס לעזה. ואז תוך כדי עבודות שם כולם עובדים את זה, כמו יום חול, עובדים, תוך כדי אחד החבר הדתיים שלנו, רואה אותו מעשן סיגריה. עכשיו, הוא ראה אותי פתאום, כאילו אני המשק דת שלו, מנסה להחביא את הסיגריה מחוץ לדעת, אבל כבר ראיתי את הסיגריה. אז הוא אומר לי, תשמע, אתה יודע, מרוב שהייתי פה עסוק בעבודה, אז כבר התבלבלתי, והרשיתי לעצמי גם לעשן. זה יראת שמיים מאוד מסובכת לדעת, שלדפוק על זה מותר, להניע את הטנק מותר, לעשות עבודות, אבל לעשן סיגריה אסור, כי זה לא חלק מהחילול שבת שנצרח לצורך המבצעי. זה יראת שמיים קשה, זה באמת יראת שמיים מסובכת, והרבה פעמים אנשים מתבלבלים בסוג של יראת שמיים, אז אומרים, אם זה מותר, אז אולי גם זה מותר. אם אני בכל מקרה מחלל שבת, אז יאללה, אז אני כבר מחלל שבת, זה כבר שבת הפכה להיות יום חול, אז אם בכל מקרה אני לא מצליח לכוון בתפילה, אז אני כבר לא אתפלל, כי באמת לפעמים קשה מאוד לכוון בתפילה, אחרי שהיית ער כל הלילה, ואחרי שזה, מאוד קשה לכוון בתפילה, אז יאללה, אז כבר תפילה הופכת להיות משהו המלצה בלבד. אסור בשום פנים ואופן שזה יקרה. צריכים לדעת שיש לי תלמיד, סיפרתי את זה לא מזמן בשבת חיילים, סיפרתי לחבר'ה שיש לי תלמיד שהוא היה גנן בשריון. גנן זה גנן קקש בשריון. הוא מדריך של קורס קציני שריון. זה היה תפקיד מאוד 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 אינטנסיבי. אמר לי, היו שבועות שלמים שהצלחתי להתפלל 7 דקות תפילת שחרית. 10 דקות תפילת שחרית. זה הזמן שהיה לי, באמת. זה הזמן שהיה לי. עכשיו, זה ירידה בעירת שמיים, אם אתה מתפלל 10 דקות תפילת שחרית, אם זה הזמן שיש לך, זה לא ירידה. אבל הוא אמר, אני מאוד מאוד פחדתי שאני אתרגל לזה. אז הוא אומר, אתה יודע מה עשיתי? הוא אומר, כל שישי שבת שיצאתי הביתה, הוא היה גר במושב ברכיה, יודעים איפה זה? ליד אשקלון, ברכיה. הוא היה גר בברכיה. הוא אומר, יש שם עניין ספרדי, שהיו מתחילים, מי פתח אליהו את התפילה? הוא אומר, הייתי הולך כל שישי שבת למניין הזה, מתפלל 1.5 שעה תפילת שחרית ביום שישי. פתח אליהו, קורבנות, אומר מילה במילה את הפסוקת הזמרה. למה הוא אמר? כדי להזכיר לעצמי שאני לא אדם שמתפלל 10 דקות. אני מתפלל לאט לאט, אני רוצה את זה. אלא מה? אם אין לי ברירה, אני מתפלל 10 דקות. אבל זה לא הטבע שלי, אסור לעבור את זה לטבע שלי. באמת זה יראת שמיים מורכבת, ולכן גם צריך בשביל היראת שמיים הזאת היא הכנה מאוד מאוד רצינית של קניית עולם תורני עמוק ורציני, כדי שנוכל באמת לפתח ולבנות העולם של היראת שמיים הזה בצורה הכי רצינית ומשמעותית שיש, כן. תשובה ראשונה, לא עושים כשאר ישראל, אבל כן עושים. תשובה שנייה, זה הגדרות הרמב״ם למי פטור מהמלחמה,
שים לב, אדם שלהיבדל לעמוד לפני השם, לשרתו, לעובדו, לדעת השם, הלך ישר, פרק מעל צווארו על חשבונות הרבים, נתקדש קודש קודשים. זה באמת דרגה מאוד מאוד גבוהה, כלומר רק אדם שכל כולו מוקדש לתורה, ומתנזר מכל העולם הזה, וכל כולו עסוק בתורה מקדושה ובטהרה, הוא פטור ממצוות המלחמה. אבל מי שלא, אין לו את הפטור. בסדר, הפטור הוא אך ורק למטאורים שיחידי סגולה המתמידים הגדולים ביותר. אבל לא כולם, לא כולם נכנסים להגדרות האלה של הרמב״ם. איך אפשר? כי התורה בעצמה אמרה שיש שבט בישראל שלא מקיים, לא מקיים, הרי איפה הרמב״ם למד את זה? הרי אם הם לא מקבלים נחלה, מה זה אומר? שהם לא צריכים להילחם כדי לקבל את הנחלה הזאת. כלומר, התורה בעצמה אומרת, יש שבט שפטור מהמלחמה. עכשיו, כנראה שהם צריכים להילחם, אבל בקטנה, לעזור לשבט יששכר, לכבוש את המקום שלהם ולעזור לשבט זבולון וזה, אבל הם לא צריכים להיות שותפים פעילים במצווה. אז התורה בעצמה פותרת אותה מהמצווה. כן, אייל. שאלה אחרונה, אם זה נעצור, כן. מה? בוודאי, בוודאי, הסתכל. לדעתי. לדעתי יש לה מאבק, זה מלחמת השחרור, דין של מלחמת מצווה. ומאז הרב צבי יהודה אומר ועד היום, כל מלחמותינו הם מלחמת מצווה. עזרת ישראל מיד צר הבא עליהם. במלחמת מצווה הם חייבים להשתתף. אם זה מלחמה כוללת שחייבים את כולם, כן. אבל המצב של היום, שהוא מלחמה מתמשכת, מצב כזה, הם צריכים להיות רגשים. הם צריכים להיות קשירים למלחמה, על ידי שירות מקוצר, שיכשיר אותם למצווה הזאת. אז אם אנחנו נכנסים אם אין מספיק חיילים, אם אין מספיק חיילים, גם צריך לסגור את המכינה. אם אין מספיק חיילים, צריך לסגור את המכינה, ואת כולכם לגייס לצבא. אבל בואו חושבים שיהיו מספיק חיילים. אם לא יהיו מספיק חיילים, אם יש המלחמה כוללת, לבנון, מצרים, זה, אז ודאי שנצטרך לגייס את כולם. כאילו גם אם אותם אלה שהם לעמוד לפני השם, לשרתו לעבודו, לדעת השם, וגם אלה יעשו את השירות החלקי. כאילו גם אלה... נכון, נכון. וגם שבט לוי, הוא לא פטור מ... גם שבט לוי צריך לעשות שירות מקוצר. בסדר חברים, אז טוב, רציתי להתחיל את הסוגיה הבאה, להתחיל אותה בעזרת השם הפעם הבאה, את מצוות יישוב הארץ, ואז כל היחס למדינה שלנו, של החרדים, למה אנחנו מתייחסים למדינה בצורה הזאת, למה הם מתייחסים בצורה אחרת, כל זאת ועוד.